זה לא נראה לי מובן מאליו, שאנשים מוכנים להשקיע יומיים מחייהם בכניסה קצת צלילה לתוך נושאים שהם לא בהכרח עוסקים בהם ביום-יום, הם לא בהכרח דורשים להם לעיסוקם או לתחביביהם היומיומיים, ולנושא שהוא יכול להיות שהוא חשוב, לטעמי הוא בטוח חשוב, לא תמיד הוא מעניין. וחלק מהבעיה שלנו, וחלק מהסיבה שבגללה אנחנו מתכנסים, ואני מבין שדיברתם כבר בשעה הקודמת על למה אנחנו רוצים לעשות את האירוע הזה, אבל חלק מהסיבה נעוצה בצורך שלנו לנסות ולשוחח עם אנשים שיש להם גם מעגלים משל עצמם, במטרה לנסות להעלות את הנושא המדיני קצת יותר גבוה בסדר היום הציבורי, התקשורתי, החברתי, האישי של כל אחד מאיתנו, מתוך הבנה שלנו, וזאת בראייתנו. שהנושא הזה הוא חשוב מדי מכדי שאפשר להתעלם ממנו, או לנפנף אותו כנפנוף זבוב תורבן. אז אני באמת מודה לכם שבאתם. יש הרבה מגבלות, בין היתר, כמו רוב הגברים בעולם, אני לא רוצה לפגוע באף גבר, אבל כמו רוב הגברים בעולם אני לא יכול לעשות שני דברים בבת אחת. אמרו פעם הנשיא ארצות הברית שלא יכול ללכת וללעוס מסטיק, אני לא יכול לשבת ולדבר. זה כאילו שני דברים שאני יכול, אז אני מסתובב. אז ברשותכם. כשהוכן פה סדר היום ולוח הזמנים, אז המחשבה אספר לכם קצת על יוזמת ז'נבה, קצת על התכנים, על המהות, על מה אנחנו בעצם אומרים. אבל נדמה לי שזה צריך להיות קצת עטיפה של גם מה קורה באקטואליה, גם מה קרה טיפה בסבבים קודמים, וגם בכלל כל ההקשר שהנושא הזה, ולא ישר להגיד הפתרונות הם א', ב', ג', ד', תלמדו אותם ב', ותלכו הביתה. אחריי, אחר צהריים, יבוא יובל שאני מניח ומקווה ודי בטוח שהוא יקבל לכם טיפה יותר על נרטיבים היסטוריים והקשרים היסטוריים, לכן אני לא אכנס לנושא הזה, אבל אני פטור בלא כלום אי אפשר, אז אני אגיד מילה של הקשר, ולפני זה הערת סוגריים טכנית. בבקשה תרגישו את עצמכם חופשיים לגמרי בכל שנייה או בכל רגע לקטוע אותי, לתקן אותי, להעיר לי, לצעוק עליי. אין שום בעיה. פשוט תתפרצו חופשי. אחר כך יהיה זמן כאילו לשיחה, אבל אני לא צריך לחכות גם לזמן הזה אם יש לכם משהו על קצה הלשון. אז על מה אנחנו מדברים בעצם בראייתנו? סיפור יחסית פשוט, באמת, אני לא יודע גם מספחים אותו כל כך. היו יהודים, כל מקומות בעולם, חיו להם שם. פתאום החליטו לא משהו, החיים שם לא משהו, יש איזה בעיות. התחילו ציונות עניינים, הרצל. צריך לסדר פה איזה מקום. עכשיו הציונות, זאת כבר הגדרה שלי, זה לא הגדרה של הרצל. ציונות, הגדרה שלי, צריך פה איזה מקום שיהיה לנו את המפתח. חדר כזה, מין פיסת אדמה, דלת, למה יש את המפתח? לנו זה לעם היהודי. רוצים, פותחים למישהו. לא רוצים שמישהו ייכנס, נועלים. ואם יש איזה יהודי באיזשהו חור שחייב לברוח משם, שיהיה לנו מקום עם מפתח. כן, בעיניי הקונספט. חיפשו, אוגנדה, שמה אוגנדה, כל מיני זה. החליטו שפה, בין היתר החליטו שפה, כי הייתה תפיסה אצל רובם, לא אצל כולם, של קרבות הציונות, שמדובר פה על עם ללא ארץ, שהולך לארץ ללא עם. העם היהודי אין לו ארץ בשלו, הוא מגיע לארץ ריקה. זה טעות. חלק מהם הבינו שזה טעות, חלק מהם שהיו פה, ורק מעט מהם היו פה. כיוון שבטח אין לכם מה לקרוא היום בערב לפני שאתם הולכים לישון. תקראו את אחד העם.
רב חוברת, אמת מארץ ישראל, שהוא בא לפה, חזר באונייה, באונייה הוא כתב, מה זה? יש פה מלא אנשים, מה נעשה איתם? אבל לא הייתה תפיסה. בקצור, אני לא אכנס יותר מדי היסטוריה, אני רק אומר, באו היהודים, ומשום מה, באופן מפתיע, מוזר, חסר תקדים ובלתי הגיוני בעליל. האנשים שהיו פה, שהיום אנחנו קוראים להם פלסטינים, אז הם לא קראו לעצמם פלסטינים, אבל האנשים שהיו פה, ראו את היהודים באים, ובאופן המוזר הזה, לא התנפלו עליהם, לא חיבקו אותם, לא נשקו אותם, לא אמרו להם, וואלה, איפה הייתם? חיכינו לכם 2000 שנה! אנחנו יודעים שהייתם פה לפני 2000 שנה. הלכתם, הנה טוב שחזרתם, יאללה, קחו, הנה האדמות שלנו, הנה הבתים שלנו, הנה מה שאנחנו מגדלים פה. באמת הכל שלכם, אנחנו הולכים. איכשהו זה לא קרה הדבר הזה. במקום זה הם אמרו, סליחה, למה מי אתם? מה זה הסיפור הזה, 2000 שנה, איך נשמע כזה דבר? שמרתם שפה, התפללתם לירושלים, מה זה מעניין אותם? מי אתם בכלל? יאללה, יאללה, החוצה, לכו לים, לכו למדינות שמהם באתם. ופתח חיים. והעימות הזה בעצם נמשך עד היום. סליחה על השטחיות, אבל אנחנו במילים שטחיות. ובעימות הזה היו שנים רבות שהתפיסה הפלסטינית והתפיסה הערבית הייתה באמת שהיהודים האלה, עם כל הכבוד, שיחזרו, שאין למה להישאר, זה שלנו. בעיקר בגלל העוצמה של היהודים שפה, שבהתחלה היא קיבלה ביטוי בנחישות להתיישב בכל מקום, ולריב על פיסות אדמה ולפתח את האדמה, ואחר כך העוצמה הזאת התפתחה לכלל עוצמה צבאית, שקיבלה ביטוי במלחמת 48, מלחמת השחרור שלנו, מלחמת האסון שלהם, ובמהלך קיום המדינה, הם הגיעו למסקנה שהיהודים האלה, א', הם עקשנים, ב', הם חזקים מדי, הם כנראה, הם לא ילכו. עוד הגיעו להם מיליוני עולים בכלל. מה נעשה? אז יש כאלה אצלם שעוד נשארים בחלום הישן. אבל הרוב, בסוף, רוב האנשים בסוף הם מציאותיים, אין מה לעשות. ואז, ב-88, אש"ף, הארגון היציג של העם הפלסטיני, קיבל את ההחלטה ההיסטורית בראיית העם הפלסטיני, שבה הוא מוותר על 78% משטחי פלסטין, בראייתם פלסטין מהירדן עד הים, והוא מסתפק ב-22%, בגדה המערבית ורצועת עזה. ובכך, לא רק שהוא מקבל את העיקרון שתהיה פה מדינה לעם היהודי, עיקרון שדחו אותו תמיד, כולל ב-47 כשהייתה החלטת החלוקה, אלא אפילו מקבל את תוצאות המלחמה הזאת של 48, כשהם הובסו וישראל ניצחה, כי הם לא דרשו, ב-88, הם לא דרשו לחזור לקווים של 47, קווים שהאו"ם החליט, שזה פלוס מינוס 50-50. אלא אמרו טוב, ניצחתם, יש קווי הפסקת האש, כבשתם פה, כבשתם שם, 67. וזאת העמדה בגדול הפלסטינית מאז 88 ודאי. ויתרנו על 78%, אנחנו רוצים 22%, זה מדינה שלנו, אתם זכות המדינה. ועל בסיס זה, זה היה ב-88, על בסיס זה בעצם התחילו תהליכי השלום. בעצם התחיל התהליך ב-91 בוועידת מדריד. סליחה? 22% זה שטח מסוים? כן. זה שטח הגדה המערבית, יהודה שומרון וחבל עזה. זה 22% מכלל ארץ ישראל המערבית או פלסטין. זה מה שנקרא שטחי A, B ו-C. לא, לא. שטחי A ו-C זה חלוקה בתוך השטחים האלה. בתוך 22%? כן. זה חלוקה בתוך שטחי יהודה ושומרון או יהודה המערבית. שזה חלוקה שנקבעה בהסכמי אוסלו, אבל בגדול השטחים זה... אין לנו מפה? יש לנו. יש לנו מפה. זה ה... לא, רצינו מפה.
בסדר. בחוברת שלא יאמר, בסוף, כן. בסדר, אני לא יראו אם אני אעשה. ולפי החלטת האו"ם שהיה צריך 45, 47. כן, אז אני אומר, החלטת האו"ם 47 זה בערך 50-50. לא, יותר ליהודים היה. כן, 53%. כן, זהו. אז הם אומרים, מה שנקרא יהודה ושומרון, או הגדה המערבית, ורצועת עזה זה חזות המדינה שלנו. ומאז התחיל התהליך הזה ב-91, שיש בתת מדריד, ויש תהליך הסכם אוסלו, שעכשיו אנחנו מציינים 20 שנה לחתימה. אני רוצה להגיע אליה עכשיו כדי לא להתעמק יותר מדי בהיסטוריה, אבל קצת הקשר, אני חושב שהוא קשור, ואחר כך עוד שאלות בעניין הזה, בשמחה, אני מספיק זקן כדי לזכור את המים. ומאז התחיל המשא ומתן הזה בעצם, מה עושים עם השטח? כי ישראל, אף ממשלה ישראלית, כולל ממשלות ימין, ראשי ממשלה כמו בגין, או שמיר, או שרון, בתקופה שהוא היה ימין, או נתניהו, אף אחד מראשי הממשלה האלה לא סיפח את השטח הזה שהפלסטינים דורשים לישראל. לא את יהודה, לא את שומרון, לא את עזה. בניגוד למזרח ירושלים, שמיד אחרי מלחמת ששת הימים, ישראל סיפחה 28 כפרים לירושלים, שהם היום הופכים להיות מזרח ירושלים, שהם חלק מירושלים, מה שקראו ירושלים המאוחדת, שהם היום בריבונות ישראל. זה סופח, העולם לא מכיר, הוא לא מכיר, אבל מבחינת ישראל זה סופח, ולכן השכונות היהודיות, כמו גילו, אם אתם מכירים, או פסגת זאב, הם באזור שסופח לירושלים, והם חלק מישראל. אבל התנחלויות כמו אריאל, או בית אל, או עופרה, או אלי, או יצהר, או מעלה אדומים, או גבעת זאב, הם חלק מהשטח שהוא לא סופח לישראל. אף ראש ממשלה ישראלי לא סיפח את השטחים. ולכן הם שטחים שנותרו במחלוקת. מתוך כוונה להגיע להסכם שלום על בסיס השטחים האלה. במשך שנים ישראל טענה שאין פרטנר בצד השני שמוכן לפתרון שתי המדינות. ברגע שאש"ף אמר שהוא מוכן לפתרון שתי המדינות, התחיל התהליך. עכשיו, מהם הסוגיות המרכזיות שדנים עליהן עכשיו? כשנפגשים ציפי לבני ויצחק מולכו כנציגי ישראל, עם סאיב עריקאת ומוחמד שטייק כנציגי הפלסטינים, אז יש להם 4 נושאים מרכזיים באג'נדה, פלוס עוד כמה. מהם 4 הנושאים האלה? גבול, איפה יעבור הגבול? מה יהיה הביטחון? מה סידורי הביטחון? מה יקרה בירושלים? ומה יקרה עם הפליטים הפלסטינים? אלה 4 מה שנקרא סוגיות הליבה. יש עוד נושאים. יש נושאי מים, פעם חשבו שהמלחמה הבאה תהיה על מים, בינתיים מתברר שיש מספיק מים לכולם. יש נושאים של הכרה, שאני תכף אעבור עליהם. יש נושאים של כל מיני משפטיים ומילולים, אבל 4 הסוגיות הגדולות, שטח, ביטחון, פליטים וירושלים. אני אציג בקצרה מה הפתרון שמציע יוזמת ז'נבה, כי ככה אולי קל להבין את הבעיה. בבקשה. שטח ביטחון, סליחה, יש לי בקשה. יש לי בקשה, סליחה שאני לא אמרתי לה קודם. אני ביקשתי שתצעקו, תתפרצו, תשאלו, רק לא ביקשתי שכל פעם שאתם עושים את זה, תגידו לי רק מי אתם לפני זה, בסדר? אז תגידו מילה רק לפני מי אתם, ואז תגידו. גוי גריפין, עיקר העבודה שלי עם תקשורת רוסית, דרך אימא שלי. מה שרציתי, פשוט לא קלטתי מה אמרת, 4 סוגיות עיקריות, שטח, ביטחון, פליטים ומה? בירושלים. אז על שטח. על שטח כאמור, הקו שעל בסיסו, לא אמרת למי אתה אומר. נכון. ודימיר? כן. לא זוכר. זה היה צריך שלי. אני מתחום העסקי, ובעצם לומד כמה שאני מבין
שטח ביטחון פליטים בירושלים זה טוב מאוד, אבל איפה הכסף? איפה הנושא הכלכלי? הנושא הכלכלי לא עומד על הפרק? הוא לא עיקרי? הוא עומד על הפרק, הוא לא אחת מה שנקרא סוגיות הליבה, מאחד הנושאים המרכזיים שעליהם יש מחלוקות. הנושא הכלכלי מדברים עליו איך להיעזר בו, איך לשתף פעולה, איך לקדם נושאים כלכליים, פרויקטים כלכליים, כדי שהצלחה בתחום הזה תעזור או להגיע להסכם על הדברים האחרים, או ליישם את ההסכם על הדברים האחרים. זאת אומרת, הוא כלי בתיקון הפאנצ'ר, אבל הוא לא אחד הגלגלים שעליהם צריך לנסוע. אוקיי? סליחה, אני לא מוסכניק, אבל זה מה שאני מתכוון. הוא כלי, הוא עוזר לך. כדי שהאוטו יוכל לנסוע, הכלכלה צריכה להיות טובה. אבל זה לא אחד הגלגלים שכבר צריך לתקן. אני מספר לך איך המצב. אחר כך אפשר לדבר על זה. איך המצב יעשה. קודם כל שמים דלק ואחר כך חושבים על זה. אני לא רוצה, אני מתאר לך את המצב העובדתי. יש מספרים לזה? סליחה? יש לזה מספרים? מה אחוז איזה אחוז של משאבים כלכליים שעומדים לרשותנו מתבזבזים על הסכסוך או על תחזוקה של... כן, זה סיפור אחר. תראו, מה שקרוי עלות הכיבוש. יש איזה מספרים שהם בסביבות 40 מיליארד שקל. שזה כמה מתוך התקציב? כן, שזה 30% מתקציב. אבל המספר הזה הוא לא נכון. אבל המספר הזה הוא לא נכון. מה יש לו נכון? אי אפשר להגיד באמת מספר נכון. אני אגיד לך למה. כי מה המספר הזה אומר? הוא כולל למשל כמה עולה לבנות בית ספר בהתנחלות, אוקיי? זה חלק מהעלות שם. אבל באמת, אילו הילדים לא היו שם בהתנחלות, היו ילדים בבאר שבע, גם היה צריך לבנות בית ספר. זה גם היה עולה כסף. עכשיו יש גם רווחים מזה, מכיבוש. גם זה לא נקרא. לכן קשה מאוד, עכשיו, מעבר לזה שגם אין מידע אמיתי. איזה רווחים? יש רווחים שאנשים שבנו שם כבישים. זה הוצאה וזה רווח. אני לא רוצה לגלוש יותר מדי לנושא הכלכלי, אני רק אומר ככה. העלות של הסכסוך היא בלי ספק יותר יקרה מהעלות של פתרון הסכסוך. זה בסוף של השורה התחתונה. מלחמה בסוף עולה יותר מאשר שלום. מכמה סיבות. אני שואלת את זה כי רציתי לדעת אם הנושא הזה של העלות של הסכסוך לא נדחק לשוליים כדי לדחות את הפתרון של הסכסוך. אז אני אדבר על זה, אבל אני רוצה לגמור את הסקירה על הסוגיות שנבין על מה הסכסוך. ואז נדבר על זה, כי אני חושב שזה נושא חשוב, גם הנושא הכלכלי שדיבר אליו וגם הנושא של העלות, של המחיר שלנו שם. סוגיית השטח. הפלסטינים דורשים מדינה פלסטינית על 6,250 קילומטר רבוע, שזה השטח של הגדה המערבית, של יהודה ושומרון, רמות, מפה ושל רצועת עזה. הם הבינו במהלך השנים של המשא ומתן שהקו של 67, הקו איפה שנגמרה מלחמת ששת הימים, הוא לא קו מעשי לגבול. בגלל שלמשל, מה שאמרתי, שכונות גילה, או שכונת פסגת זאב, או שכונות רמות, שבהם גרים מאות אלפי ישראלים, הם לא יהפכו להיות חלק מפלסטין, האנשים האלה. והם גם לא יפנו 500,000 איש, שבערך 500,000 איש היום גרים מעבר לקו האלה. ולכן הם הסכימו, אוקיי, אתם יודעים מה? בסדר. אנחנו מוותרים על הקו בדיוק. אז אתם יכולים לקחת לכם התנחלויות שבאים. למרות שזה לא חוקי וזה לא מוסרי וגנבתם לנו אדמות והעולם נגד זה, אנחנו מסכימים. כי אין פתרון אחר. אתם תיקחו לכם. אבל בתמורה למה שאתם לוקחים, תתנו לנו אדמה במקום אחר, שווה בשווה גם בכמות וגם באיכות. זו עמדה רשמית, מה שאתה אומר? של פלסטינית? נכון. העמדה הרשמית הפלסטינית זה המושג חילופי שטחים. או בעגה הדיפלומטית סוואפ, חילופי שטחים. הם הציעו, ההצעה הרשמית הפלסטינית מדברת על 1.9% מהשטח, מהשטחים שישראל תספח, ובאותו
אותו סדר גודל, ישראל תיתן לפלסטינים שטח שהוא היום בישראל, שהוא שווה בכמותו ובאיכותו ל-1.9%. זו העמדה הפלסטינית הרשמית. יש לי שאלה. כשאנחנו אומרים פלסטינים. של אש"ף. אוקיי, אז אמרת, מה שהיה עד לפני 48', לא הייתה מדינה פלסטינית, טוב? מאיפה בא מושג מדינה פלסטינית ועם מי אנחנו בדיוק מדברים? אז אני אמרתי שענייני הנרטיבים וההיסטוריה יהיו בהרצאה אחריי, אז אני יודע שיש הרבה שאלות, אבל אז אני לא רוצה להיכנס לעומק לעניין הזה, אבל אנחנו מדברים עם ארגון, אש"ף, שהוא, על פי החלטת הפלסטינים, הנציג הלגיטימי של הפלסטיני, איתו חתמנו להסכמים, אגב, לא עם הרשות הפלסטינית, אלא עם אש"ף, עם אבו מאזן כיושב ראש אש"ף. ואיתם אנחנו מדברים, ואיתם אנחנו מגיעים להסכמים. שנייה גדי, אבל חמאס למשל, הם לא מקבלים את זה. נכון. הם לא מכירים נכון. אתה צודק. חמאס מתנגד לפתרון שתי המדינות. נכון. כמו שבישראל יש הרבה מפלגות, או לא מפלגות שמתנגדים. פה יש לך כאילו את כל עזה בעצם, את כל ה... בסדר, אנחנו נדבר על היישום, אבל נדבר על העקרונות. בעיקרון אנחנו מדברים עם הנציג הרשמי של העם הפלסטיני, וזאת עמדתו. אני לא אומר שזאת עמדת כל פלסטיני ופלסטיני או כל ארגון שקיים. אני אומר, העמדה הרשמית, כמו שאני אגיד, כשאני אומר ישראל, אני אגיד ישראל, אני מתכוון לעמדה הרשמית של ממשלות ישראל. אני לא מתכוון למפלגה כזאת או מפלגה אחרת. זו העמדה הפלסטינית של חילופי שטחים 1.9. במשא ומתן האחרון שהיה, אולמרט הציע חילופי שטחים בסביבות, הוא עושה איזה תרגיל, אני לא רוצה להיכנס לפרטי פרטים, אבל זה היה בסביבות 6.3 תמורת 5.7, משהו כזה, אחוז מהשטח. התרגיל היה 0.5% הבדל, הוא אמר שהמסדרון שיחבר בין הגדה לרצועה, כדי שפלסטין תהיה מדינה מחוברת, המסדרון הזה הוא גם צריך להיות כלול בחילופי שטחים, למרות שהוא נשאר בריבונות ישראל. הפלסטינים לא קיבלו את העיקרון הזה, אבל זאת העמדה הישראלית. הפתרון של ז'נבה הוא חילופי שטחים ביחס של 1 ל-1. בחילופי שטחים בסדר גודל של 2.25% מהשטח. אגב, כל שטח ההתנחלויות בתוך השטחים הוא 3% מהשטח. ההתנחלויות נמצאות על 3% מכל השטח. רק מה? הן מפוזרות בכל מיני מקומות. 3% מאיזה שטח? משטחי יהודה ושומרון. רק על 3% בשטחי יהודה ושומרון יש התנחלויות. רגע, אתה כולל בזה גם את מעלה אדומים, גם את אריאל, גם את... נכון, נכון. רק מה? הן מפוזרות. וכמובן אם אתה מספח, אתה צריך גם לספח כביש שיגיע לשם, דרכי גישה, אתה לא עושה רק איים כאלה. אז למרות שיש 3% מהשטח, ולמרות שבז'נבה מספחים 2.25, עדיין נשארים למעלה מ100,000 מתנחלים שצריך לפנות, לפי ז'נבה. למעלה מ70% מהמתנחלים יכולים להישאר איפה שהם, ולהפוך לחלק מישראל הריבונית, כאשר כ100,000, למעלה מ100,000, עכשיו גם, צריכים להתפנות. בתמורה לסיפוח השטח הזה, ישראל נותנת שטח חלופי, שהוא לא מאוכלס, ליד רצועת עזה ובדרום הר חברון. אפשר לשאול, 100,000 זה הנתונים הנוכחים ב-2013. כמה היה ב-2003? זה מעל 100,000, היום זה כבר קרוב ל-130,000. ב-2003 זה היה? זה היה 97,000. לא מצבו, לא זו לחיש? לא, אני פשוט אין לי מפה פה, אבל אתה תסתכל במפה של החוברת. במפה אין לנו פה להסכם. מסומן באדם. פשוט בשביל לדעת כמה כל שנה עשה... כן, הגידול, הבנתי. הגידול למה אנשים מדברים על הקפאת בנייה או על הקושי שבבנייה בהתנחלויות? כי זה מגדיל את המספר של אנשים שבסוף צריך לפנות אם רוצים להגיע להסכם, וזה מקשה על האפשרות ליישם את ההסכם. ברור שיש איזשהו מספר בסוף שאי אפשר יהיה לפנות. אני עדיין חושב שאפשר, אבל יש כאלה גם שחושבים שאפשר. זה לגבי השטח. לגבי, אני פשוט רוצה לעבור על הסוגיות כדי שנעשה דיון בנושאים שאתם העליתם ובנושאים האלה. בנושא הביטחוני,
ישראל דרשה תמיד שהמדינה הפלסטינית שתוקם תהיה מפורזת, ללא צבא. העמדה הפלסטינית היא שהם לא רוצים צבא. אגב, בעיקר משיקולים שלהם. אני זוכר שיחה שאני השתתפתי בה עם יאסר ערפאת, כשדובר על הנושא הזה, אז ערפאת אמר, מה אני אעשה עם צבא? א', בחיים שלי לא יהיה לי צבא מספיק חזק כדי לנצח את הצבא שלכם. אתם עם המטוסים, עם הטילים, עם הצוללות, עם כל מיני נשק לפי פרסומים זרים, נשק לא קונבנציונלי, מה לי כבר יהיה. אבל חוץ מזה, באמת אני לא רוצה צבא, כי אני יודע מה קורה במדינות ערב. הוא אמר את זה לפני ההפיכה הצבאית במצרים, לפני כל מקומות אחרים. בסוף הצבא יהיה נגדי. אני מקים עוד בסיס כוח, שבסוף יפנים בי, לא רוצה צבא. לא רוצה צבא. אז העיקרון הזה שהמדינה הפלסטינית תהיה ללא צבא הוא עיקרון מוסכם. היות וכדי שהדבר הזה באמת יצא לפועל צריך איזושהי אחידות בדעת הקהל, יש קצת בעיה עם הרעיון הזה, כי מצבים משתנים. ואם היום הם לא רוצים צבא ומחר הם כן רוצים צבא, אז הרבה מאוד מהאוכלוסייה הישראלית מפחדים שמחר הם כן ירצו צבא, ואנחנו פשוט נמצא את עצמנו אומרים אבל גם מחר לא עוד יהיה חלק ועוד צבא חלק, מספיק זה חזק. ממש מפחיד, איך מאשבים את זה? מאה אחוז, אני חושב שזו שאלה היא טובה מאוד, אבל היא יותר כללית אפילו ממה ששאלת, כי היא נכונה לא רק לזה, היא נכונה להרבה מאוד דברים. אתה עושה הסכם, אתה נסוג משטח, והם מסכימים שפה יהיה גבול. איך אתה יודע שהם אחר כך הם לא ירצו עוד? אתה מסכים שיכנסו 100 פליטים לישראל. איך אתה יודע שאחר כך הם לא ידרשו עוד 1,000 או עוד 100,000? אני אגיע לשאלה הזאת בסוף, במסגרת השאלות הכלליות, אחרי הסוגיות, אבל זאת שאלה שחייבים להתייחס אליה. אבל אני מדבר קודם כל על מה מוסכם. עכשיו, על מה הדיון הביטחוני, כולל הדיון בימים אלה? על אותם סידורי ביטחון שישראל דורשת, כדי לצמצם לעצמה את הסיכון, אם ההסכם יופר. כי כל הסכם שאתה עושה, אם הוא מקוים, אין בעיה. שני הצדדים מקיימים. אתה גם כשאתה עושה הסכם, אתה מניח שהוא יקוים, אחרת אתה לא עושה אותו. אבל, אתה יודע שאתה לוקח סיכונים, אז אתה מנסה לצמצם אותם. וסידורי הביטחון נועדו כדי לצמצם אותם. למשל, מה יש בז'נבה? במודל של הסכם ז'נבה. יש מטוסי חיל האוויר יכולים לטוס מעל מדינת פלסטין. אוקיי? שזה טוב לכל מיני דברים. מצילומים, מודיעין וכאלה דברים. יש שתי תחנות התרעה של מודיעיניות בתוך מדינת פלסטין מאוישות על ידי חיילי צה"ל. יש כוח של צה"ל בבקעת הירדן שישאר אחרי שיגמר ההסכם ויושם ההסכם והכל יהיה בסדר, הוא יישאר שם עוד 2.5 כדי למנוע הברחות נשק מירדן לתוך מדינת פלסטין. ויש נוכחות בינלאומית שנועדה גם לוודא שההסכם מיושם וגם מבחינת הפלסטינים לתת להם הגנה, כי אין להם צבא. הם גם צריכים הגנה, כל מדינה צריכה איזושהי הגנה. והם רוצים שכוח בינלאומי יעזור להם בהגנה בגבולות שלהם. זה הסידור שיש בז'נבה. בגדול. יש פרטי פרטים, אבל יותר טוב. רגע, צבא לא יהיה להם, נכון? נכון, אבל יהיה כוח משטרה חזק, זה עוד נוסח. אבל לא טנקים ומטוסים. לא טנקים ולא מטוסים. והיום דנים בסידורי ביטחון דומים למה שאני פירטתי עכשיו לפי ז'נבה, וזה גם מה שנדון בתקופת אולמרט. בנושא ירושלים, שכאן נמצא בז'נבה הוויתור הגדול ביותר הישראלי בעיניי. אחרים לא לראות את זה ככה, אני רואה את זה ככה. בירושלים התקבל העיקרון שמחלקים את מזרח ירושלים. זאת אומרת, אותו שטח שנוסף לירושלים ב-67, שבו יש שכונות ערביות, מחנות פליטים של פלסטין ושכונות יהודיות, אותו אזור מחלקים לפי מפתח דמוגרפי. זאת אומרת, כל מה שיהודי הולך לישראל, כל השכונות היהודיות, לא משנה אם זה הרוב היהודי בעיר העתיקה, או זה גילו, או פסגת זאב. זה יהיה חלק מדינת ישראל. והשכונות הערביות, שזה כפר עקב וקלנדיה ושועפאט ובית חנינה, זה יהיה חלק מדינת פלסטין.
זה לגבי מזרח ירושלים. לגבי העיר העתיקה עצמה, בגלל שהיא מוקפת בחומות וקל לסגור אותה, היא תהיה עיר פתוחה, בגלל שקל לסגור אותה, יכול להיות פתוחה בפנים. אז העיר העתיקה תהיה עיר פתוחה, עם גם נוכחות בינלאומית שם, כשהריבונות הישראלית היא על הכותל והרוב היהודי, וכמה בתים שמחברים בין הרוב היהודי לשער יפו. הריבונות הפלסטינית היא על שאר העיר העתיקה, ופה הוויתור הישראלי, כולל על המסגדים, כולל על הר הבית, איפה שנמצאים המסגדים. כשלכל אחד יש חופש גישה למקומות קדושים, לתפילה. כל אחד יכול להתפלל לפי סידורים במקומות, הר זיתים, לא חשוב. זה בגדול ירושלים. והדבר הרביעי והאחרון, שהוא בסוגיות הקרוי ליבה, זה נושא הפליטים. מבחינת הפלסטינים, נעשה להם עוול גדול ב-48, כשלטענתם גורשו, לטענת אחרים ברחו, כשהאמת היא כמובן גם זה וגם זה. מאות אלפי פלסטינים שגרו בירושלים, עכו, צפת, רמלה, לוד, יפו, שוב, בגליל, והם שילמו את המחיר על הקמת המדינה, והם הפכו לפליטים. ובמשך כל השנים האתוס הפלסטיני דיבר על זכות השיבה, שיש להם זכות לחזור לאיפה שהם היו. הפתרון בז'נבה הוא... כשאומרים פליטים, אז סליחה? לאן הם נפלטו? הפליטים נמצאים בלבנון, בסוריה, בירדן, חלק גדול מהפליטים כבר בדרום אמריקה, בקנדה, בכל מקום. הבעיה האמיתית עם הפליטים זה עם פליטי לבנון, ועכשיו יש גם בעיה עם הפליטים שבסוריה, בגלל מה שקורה עכשיו בסוריה, שהם משלמים מחיר. אגב, הערת שוליים, אפשר שאלת הבהרה. מבחינה אתנית, יש כאילו הבדל בין, נגיד, פלסטינים, בין העם הפלסטיני בלבנון ובין העם הפלסטיני? לא, הפלסטינים שהם בלבנון, אותם מחנות פליטים זה פלסטינים שהם מקורם בפלסטין. לא, אבל יש שם גם, זאת אומרת, היו שם גם פלסטינים לפני. הוא מדבר ערבים בלבנונים. לא, הוא מדבר על הפלסטינים. על הפלסטינים. בסדר, אבל הרוב הפלסטינים שנמצאים בלבנון זה פלסטינים שהם פליטים, שהם עזבו פה ב-48. אז זה אותו עם בגדול. עכשיו, פלסטינים בלבנון הם גם השתמרו כפליטים פלסטינים. בניגוד לנגיד בירדן שהם הפכו לאזרחים. אבל זה בדיוק דעת הימין, שכאילו, הימין הרי מה הוא טוען? שזה בעצם אותו עם. עכשיו, מה הם עושים? הם משלמים את הבעיה בשביל כאילו, בשביל לתקוע לה. זה בעצם אותו עם, וזה בעצם כאילו, אין שם בעיה של פליטים. זה כאילו, זה כמו חלק מהעם שכאילו חוזר לארצו, משהו, כן? מה, כאילו... חוזר ללבנון? כן. לא, אבל זו הטענה של... לא, בסדר, בלבנון אסור לפלסטינים 50 מקצועות, כולל נהג מונית, כולל חשבון. אבל יש להם זכות בחירה, והם יושבים שם בפרלמנט גם. אז אני אומר, הבעיה המרכזית של הפליטים היא היום בלבנון. עכשיו יש כ-300,000, וזאת בעיה. אבל אני... נכון, אבל אני מדבר על המציאות, אני לא אומר עכשיו איך היא נוצרה. האם מישהו היה מעוניין לשמר אותם? למה לא עשו את זה? אני עכשיו מתאר מציאות. אני לא בהאשמות. בהאשמות בסוריה יש פחות, אני לא זוכר את המספר, אבל עכשיו יש עוד פחות, כי כמה סך הכל פליטים? כבר לא חיים. כמה יש סך הכל? סך הכל פליטים זאת הגדרה של אונר"א, שזה גוף של האו"ם, שבמקרה הזה שהוא מקרה ייחודי בעולם, הם החליטו שפליט הוא גם כל מי שהוא צאצא לפליט. הילדים והנכדים וזה, הם כולם... לכן, נכון? אז נמתין עוד 100 שנה. אז רגע, אבל אפשר לדבר על הבעיה, אבל אני פשוט מעדיף לדבר על הפתרון. אוקיי. לכן לפי אונר"א יש היום קרוב ל7 מיליון פליטים. זו תשובה לשאלתך. רגע, אני אמור את הפתרון. אין מקום שנייה, אז אם תקשיבי לפתרון, אז תבין שלא צריך מקום לקרוא. לכן, הסכם ז'נבה, הפתרון הוא כזה, שתוקם קרן בינלאומית שתיתן פיצויים לאותם פליטים שעזבו פה את ביתם, את רכושם, בין אם ברחו או גורשו, קבלו פיצויים. 2.
אותם פליטים יוכלו לעבור למדינת פלסטין, למדינה שתוקם, בהתאם ליכולת הקליטה של המדינה הפלסטינית. אבל כעיקרון יש להם זכות לחיות במדינת פלסטין. הם יכולים לבקש להישאר במדינות שבה הם נמצאים עכשיו, ולקבל מעמד שלהם של אזרחים. ולזה יינתן גם פיצוי למדינות המארחות. נגיד לאותה לבנון, אם לבנון תחליט לתת אזרחות מלאה לאותם פליטים פלסטינים, קרן בינלאומית תיתן כסף לבנון כדי לעזור. הם יוכלו גם לבקש פליטים לעבור למדינות שלישיות, קנדה, שוודיה, אוסטרליה, ואם הם יחליטו לקבל משהו, הם יקבלו. והאופציה האחרונה, זה הם יוכלו לבקש לחזור לישראל, לעבור לישראל. ואז זאת תהיה החלטה של ישראל, האם לקבל, ואם כן, כמה. זה הפתרון בז'נבה. עכשיו, מדוע הנושא הזה מורכב באמת? כי הפלסטינים מבינים שאין להם מה לחזור לפה. קודם כל, הבתים שלהם לא נמצאים, הכפרים שלהם לא קיימים, זה ברור. עכשיו, חוץ מזה, אני מסביר. א', אין להם לאן לחזור. ב', הם לא כל כך להוטים לחזור לחיות במדינה יהודית ולשאיר את התקווה כל יום. זה לא איזה מסעת נפש. אף אחד לא מכריח אוכלוסייה ערבית לשאיר את התקווה כל יום במדינת ישראל, ברוך השם, בינתיים. רגע, אני מספר לך שאתה מצא. עכשיו, ג', הם יודעים ששום ממשלה ציונית בישראל לא תסכים לזה. אין ממשלה ציונית, יכול להיות שתהיה ממשלה לא ציונית. ממשלה ציונית בישראל לא תסכים אף פעם לקליטה המונית של פליטים, כי אז אתה מסכן, פוגע בזהות הבסיסית של המדינה שלך, בכל העניין הזה של הציונות, של המדינה לעם היהודי. לכן הם יודעים שזה לא יקרה. מצד שני, זה האתוס שעליו הם גדלו. זאת בעיה שלהם, שהם רואים בזה שנעשה להם עוול היסטורי. לכן הפתרון הוא גם בפיצוי וגם במילים, מה שהם דורשים, ואולמרט נתן את זה במידה מסוימת, זאת מעין הכרה ישראלית בסבל שנגרם לפלסטינים כתוצאה מהיותם פליטים. יכול להיות שידרשו התנצלות על זה, יכול להיות שידרשו כל מיני מילים, בתחום המילים. לכן בז'נבה הביטוי זכות שיבה לא קיים, הוא לא מוזכר, לא תמצאו אותו. כי אין דבר, הם לא מוותרים על זכות, כי אף אחד לא מוותר על זכויות, אבל הם מוותרים על השיבה. וכאן הוויתור הפלסטיני הגדול. אמרתי קודם הוויתור הישראלי לירושלים, הוויתור הפלסטיני הוא בכך שלמעשה לא תהיה שיבה. יכול להיות שימצאו מספר סימבולי כדי להגיד שהוא לא שכח אותם ויגידו שזה איחוד משפחות או מקרים הומניטריים או אנשים בני 90 ומעלה שרוצים להיקבר פה, אני יודע מה, במספרים סמליים. לא יהיה פתרון של מעבר לזה כי שום ממשלה ישראלית לא תסכים. עכשיו, יש עוד משהו אחד שהוא מופיע בהסכם ז'נבה שאני רוצה להזכיר אותו. שנייה. בהסכם ז'נבה כתוב שההסכם הוא סוף הסכסוך וסוף התביעות. זאת אומרת, שאחרי שנגמר ההסכם הזה, שום צד לא רשאי להגיש תביעות. אתה לא יכול פתאום להגיד, רגע, אני בעצם מתחרט, אני רוצה שיכנסו עוד 50,000 פליטים. או אני רוצה עוד שכונה בירושלים. נגמר, אין תביעות. ונגמר הסכסוך, אנחנו לא בסכסוך. והדבר השני שמופיע בז'נבה, שוב, הוא לא בסוגיות הליבה, אבל הוא חשוב, הוא מה שקרוי ההכרה ההדדית. ויש שם, תוכלו למצוא, יש שם הכרה של ישראל בזכות העם הפלסטיני למדינה. יש הכרה של הצד הפלסטיני בזכות העם היהודי למדינה, והכרה ששתי המדינות הם הבתים הלאומיים של שני העמים, בלי לפגוע בזכויות השוות של כל האזרחים. זאת אומרת שגם אם חי ערבי ישראלי בישראל, עדיין יהיו לו זכויות, למרות שהמדינה הזאת היא מדינתו של העם היהודי. זה חשוב, כי זה משדר מסר ברור, היסטורי, חינוכי, ששני העמים האלה נמצאים פה לא במקרה, יש להם כאן זכות, יש להם זכות למדינה, זכות לחופש, לעצמאות.
וזה מה שבאמת משדר שזה סוף הסכסוך. ולכן זה מופיע כאן, ולכן זה גם, לפעמים אתם שומעים, נתניהו דורש הכרה בישראל כמדינה יהודית או משהו כזה. זה בעצם זה. זה מופיע כאן. עכשיו, למה הגענו להסכם? ואז אני אפתח את זה ואני גם אענה לשאלות שלי. הגענו להסכם כי לשני הצדדים יש אינטרס להגיע להסכם. האנשים שהגיעו כאן להסכם זה אנשים שהיו נושאים ונותנים קודם, רשמיים, כולל עבדכם הנאמן, שראינו עד כמה היינו קרובים, אבל לא הגענו. אז אולי אי אפשר. אז אחר כך המשכנו לעשות ולראות אם אפשר. והגענו להסכם שיש בו פשרות ויש בו סיכונים. כי לא להגיע להסכם, בעינינו, זה סיכון עוד יותר גדול. ולא לעשות את הפשרות האלה, זה פשרה שהיא מסוכנת מדי בשבילנו. מדוע? מבחינת הפלסטינים, אני לא פלסטינים, אני לא מדבר בשמם, אבל ויהיה פה אישם, תשאלו אותו. אבל מבחינתם, האינטרס שלהם הוא שתהיה להם מדינה עצמאית, שבה הם יוכלו לחיות, זכויות, זכויות הבסיסיות, ולא לחיות מה שהם קוראים תחת כיבוש. אצלם זה לא הייתה תמיד המטרה של התנועה הלאומית הפלסטינית. התנועה הלאומית הפלסטינית לא קמה כדי להקים מדינה על הגדה המערבית ולרצועת עזה. אש"ף, כשהוא קם ב-65, זאת אומרת לפני 67, הסמל של אש"ף היה כל פלסטין, כל ארץ ישראלית, בשפה שלנו. והם דיברו על מדינה אחת, חילונית ודמוקרטית, שיהודים יחיו, פלסטינים יחיו במדינה, מה שקרוי מדינה דו-לאומית. בגלל שהם הבינו שבישראל אין פרטנר לדבר הזה, אנחנו לא רוצים כזה דבר, רובנו, הם הכירו בעיקרון שתי המדינות. לכן הם חושבים שבמציאות הנוכחית, שתי מדינות זה אינטרס שלהם. אם אנחנו היום נבוא ונגיד לפלסטינים, תשמעו, אין יותר שתי מדינות. מדינה אחת, כולם. הם יגידו מצוין. רק לא ככה, כמו עכשיו. אנחנו רוצים גם להצביע לכנסת, לקבל זכויות, כמו כל אחד. דמוקרטיה, לא אפרטהייד, זה לא דרום אפריקה פה, לא תגידו מי שיהודי יקבל זכויות מי שערבי, לא, נכון? אנחנו רוצים כמו ערביי ישראל. יהיה לנו מפלגות, יהיה לנו בהתחלה 40 חברי כנסת, אחר כך 60, אחר כך 80. עכשיו, כיוון שהם יודעים שישראל לא מוכנה לזה, אז הם מגיעים שתי מדינות. האינטרס שלנו הוא בדיוק אותו אינטרס. שלנו אומר של מי שמגדיר את עצמו ציוני. או בהגדרה הילדותית שלי, מי שרוצה את המפתח. אם יהיה להם 60 או 80 חברי כנסת, אם נהיה במדינה אחת, המפתח לא יהיה אצלם. כי הם יהיו הרוב. כדי שאנחנו נמשיך להיות הרוב, אנחנו צריכים לוותר על השטח הזה, שבו חיים מיליוני פלסטינים. ולכן זה אינטרס שלנו, ולכן הגענו להסכם. עכשיו, מדוע טקטית הגענו להסכם? משתי סיבות. האחת, לא עשינו מה שקל מאוד לעשות. להתחיל בניתוח היסטורי, מי אשם, מי התחיל, כמו בהפסקה בבית ספר, מי לא היה בסדר פה, מי לא היה בסדר שם, למה עשית ככה, למה עשית ככה. כל ההסכם הזה הוא עם מבט לעתיד, לפתרון ולא לבעיה. אין פה ניתוח של הבעיה בז'ניבה. יש פה הצגת פתרון. הוא מסמך מאוד דל, שטחי. הוא לא מעמיק, הוא לא אינטלקטואלי, הוא לא אקדמי. הוא מתכון. מתכון לבישול ארוחה. זה הכל. הנה המרכיבים של המתכון הזה. זה הכל. רוצים תאכלו, לא רוצים לא. אבל זה מתכון גם להצלחה במשא ומתן. כי אתה מתמקד בפתרון, לא בלהאשים את הצד השני. אתה מתמקד בפתרון שאתה מבין שהוא צריך להיות טוב לשני הצדדים. כי אם אתה מנצח, ונגיד אנחנו ננצח בפליטים, ולא יהיה שום דבר על פליטים, הצד השני בסוף לא יוכל לחיות עם זה. ומאות אלפי הפליטים יגידו לאבו מאזן, אתה בוגד, ולא ייתנו לזה פתרון. אתה צריך פתרון ששני הצדדים יוכלו לטעון שאומנם הם התפשרו, אבל הם ניצחו בדברים חשובים להם באמת.
והדבר השני שבגללו הגענו להסכם, הוא בגלל שכאן, בניגוד לעולם האמיתי של ראשי ממשלות, כאן זה תרגיל, כאן הוחלט שיש מה שנקרא רגע של אמת. שיש אותו בכל משא ומתן. שאתה מגיע לרגע האמת ואתה מחליט, אתה חותם על זה או לא חותם. וברגע האמת, קבוצות רציניות משני הצדדים, אצלנו רמטכ"לים לשעבר, ראשי מוסד, ראשי שב"כ, שרים, יושב ראש כנסת, מה שאתם רוצים, ואצלם שרים, חברי פרלמנט, אישי אקדמיה, אנשי תנועות צעירים, מגוון רחב של החברה, בשני המקומות, לא כולם, ממש לא, אבל אנשים רציניים, החליטו, כן, עם זה אני יכול לחיות, זה הכל, עם הסכם כזה עדיף לי מאשר המציאות הנוכחית. בעולם האמיתי, כשראש ממשלה או כשנשיא פלסטיני צריכים לקבל החלטה על סוג כזה של הסכם, זה מאוד קשה להם, כי יש בזה סיכונים באמת. סיכונים ביטחוניים, סיכונים לאומיים, אני לא מזלזל בסיכונים האלה, לא פשוט. בטח יש בזה סיכונים פוליטיים. את זה יעיפו מהליכוד, את זה יעיפו מהפתח, זה יגמור לו את הקריירה, זה יפיל לו את הממשלה. סיכון פוליטי. יש סיכון חברתי שזה יעורר כזה בלגן, נגיד לפנות מתנחלים, יהיה כסח בין מתנחלים לחיילים, או אצלם יכול להיות כסח בין חמאס לפתח. סיכון לא פשוט. יש אפילו סיכון אישי למי שמקבל החלטה כזו. את סאדאת רצחו כי הוא עשה שלום לישראל. את רבין רצחו כי הוא עשה הסכם עם משהו. כל אחד נרצח על ידי בני עמו. עכשיו, דמיינו לעצמכם מצב שגם מנהיג פלסטיני וגם מנהיג ישראלי חותמים על הסכם כזה, בטוח שיהיו עליהם איומים, נכון? לא כולם ימחאו להם כפיים. אני לא אומר שזה צריך להיות שיקול בקבלת החלטות של מנהיג, אבל אני גם לא בלתי מציאותי, אני חושב שגם זה עובר להם בראש. ולכן, בגלל כל הסיכונים האלה, הנטייה הטבעית של בני אדם בכלל אולי, אבל של מנהיגים בפרט, היא לדחות את רגע האמת. כיוון שזה רגע מסוכן, זה רגע כואב, ואתה צריך לעבור ניתוח, הוא כואב, הוא מסוכן, אתה לא חייב עכשיו, בוא נדחה את הניתוח, לאחרי החגים, אחרי הקיץ, אחרי החופש, אחרי המלחמה בסוריה, אחרי הבחירות בארצות הברית. וככה זה נדחה ונדחה ונדחה. ולכן העובדה שאין לנו היום הסכם עם הפלסטינים, בעיניי, יכול להיות שאני טועה, זו הניתוח שלי, היא לא בגלל שאי אפשר להגיע להסכם על הפתרונות, על הבעיות. היא לא בגלל שמודל כמו ז'נבה הוא לא מציאותי, אלא זה בגלל שהיה חסר למנהיגים שהיו לנו בשני הצדדים, כמובן, את אותו אומץ, אותה יכולת לקבל החלטה אמיצה שהולכים על זה. וכשמישהו היה קרוב לזה, אז זה היה מאוחר מדי, או שהצד השני לא היה שם, או כל מיני מפת כוכבים שלא הסתדר. עד אשר לא נגיע למצב שבו מנהיגים משני הצדדים, יהיה להם את האומץ להתמודד עם רגע האמת הזה, ולקחת את ההחלטה הזאת שהיא לא פשוטה, אני לא מזלזל. אז אנחנו נמשיך להתבוסס בסכסוך. עכשיו, המשפט האחרון לגרפין לפני שאני נותן לך, וגם לממשלה שכבר מצטרך במשהו. תראו, אני חושב שזה, יכול להיות שזה נכון לשאול, אבל בטוח זה קל לשאול למה לא. בקלות אפשר לשאול פה למה לא כל מיני דברים. למה לא להגיע להסכם כזה? זה די קל להסביר. כי יכול להיות שהפלסטינים ירצו אחר כך להקים צבא. כי יכול להיות שהאיראנים יביאו חמאסניקים ליד ירושלים. כי יכול להיות שהם ישלחו טילים, כמו שהם שלחו מעזה, הם ישלחו טילים פה לשדה התעופה. כי יכול להיות שעזה היא בכלל לא חלק מהפתרון, כי היא משלטת על ידי חמאס, וחמאס לא מסכים לדבר הזה, אז מה נעשה עם עזה? כי אי אפשר לפנות כל כך הרבה מתנחלים. כי הם עשו טרור. אני יכול לתת לכם 1,001 סיבות למה זה לא טוב. הבעיה עם התזה הזאת, שאף פעם לא נגיע ככה להסכם. זה ברור, כי תמיד יהיה למה לא. תמיד אני יכול להסביר, רגע. הרי מה בזמן אמרנו? אם יהיה מנהיג פלסטיני, שלא יעשה טרור, נגיע איתו להסכם. אם יהיה קצת שקט, נוכל להגיע להסכם.
אם הם יבנו קצת מוסדות, קצת מדינה, נגיע איתם להסכם. עכשיו, אותם אנשים שאמרו את זה אז, היום הם רואים שאבו מאזן הוא נלחם בטרור, כמו שאף אחד קודמיו לא נלחמו בטרור, לא רק במילים, גם במעשים, הוא לא אומר דבר אחד באנגלית ודבר אחד בערבית, הוא באמת, לא בגלל שהוא ציוני, מאינטרסים שלו הוא נגד טרור. השקט הביטחוני בשנים האחרונות זה שקט שאף פעם לא היה. מה שנקרא טפו, אבל אין פיגועים, בינתיים. זה גם בגלל העבודה שלנו כמובן, אבל זה גם בגלל העבודה שלהם, ובעיקר בגלל שיתוף הפעולה בין השני. הם בונים מדינה, בנו מוסדות, ויש שלטון וסדר, וכמה איימו עלינו אם אנחנו נוציא מחסומים מאיזשהו כביש, נהרות דם ישפכו בכבישים האלה. תאמינו לי, פינינו מעל 100 מחסומים, כדי לעזור לכלכלה ולסחר אצלם. לא קרה שום דבר לביטחון, אולי הוא ישתפר. צה"ל יצא מהערים, אמרו, איך אפשר שצה"ל יצא משכם, מג'נין? יצא. ועדיין אנחנו אומרים, רגע, אבל למה לא? כי הוא חלש מדי, אבו מאזן, הוא כזה, נראה כזה אשכנזי כזה, זה לא. מה זה חלש כזה? תראו, אני אספר לכם סיפור. הוא התאבד על זה. נפגשתי פעם עם שר מש"ס, כשש"ס הייתה הממשלה הקודמת. ואני מדבר איתו, את השיחה הזאת. אז הוא אומר לי, שמע, בסדר, אני מקבל מה שאתה אומר, אני מקבל, מסכים, פה, זה, בסדר. אבל אבו מאזן הוא כזה, נחנך כזה, חלשלוש כזה, לא דופק על השולחן, לא מנהיג חזק. אם היה להם, אני אומר לך, גם דיברת על זה עם הרב עובדיה יוסף פה, אם היה להם מנהיג כמו מובארק, וואלה, היינו עושים הסכם. חודשיים אחר כך ראינו מה קרה למובארק. עכשיו, אני אומר לכם, שאם תסתכלו מסביב, אני לא יודע כמה זמן זה יחזיק, אני מסתכל על היום. תסתכלו מסביב, סוריה, מצרים, לוב, טוניסיה, לא חשוב. מתברר שאבו מאזן הוא אחד המנהיגים הכי חזקים בעולם הערבי. והפלסטינאים כמה אינטליגנטים. אין לו הפגנות. איפה המחאה? איפה האביב הערבי? איפה המחאה החברתית ברוטשילד? אין לו. אני לא מציע... עכשיו, אני לא אומר שהוא הרקולס. אבל אני רק אומר שאני לא יודע כמה זמן זה יחזיק. באמת אני לא יודע. ומה יקרה עם מי שיבוא אחריו? נכון. אבל מנהיגות ואומות צריכים לנצל הזדמנויות. יש עכשיו הזדמנות עם הנהגה פלסטינית שהיא לא מושלמת, אף אחד אף פעם לא מושלם. היא לא ציונית, היא לא חובבת ציון, היא לא... אבל היא הנהגה שמחויבת לפעול נגד אלימות, שבונה מדינה, ושהיא שולטת היום על הגדה המערבית, לא על עזה. לכן אם יהיה הסכם, כרגע במציאות הנוכחית אפשר ליישם אותו רק בגדה, אי אפשר ליישם אותו בעזה. אני חושב, ולא רק אני, שאם נגיע להסכם כזה, והם אומרים שהם הביאו את זה למשאל עם, ואצלם יהיה רוב, אז כל תושבי עזה ירצו להיות חלק מהמדינה הזאת, ולקבל את המיליארדים מהעולם, ולהתפתח וכו', ולא לחיות באיזה כלא חמאסטני. ובחמאס היא עצמה, יהיו ויכוחים, כבר עכשיו יש, ופילוגים, ואולי זה יחליש את החמאס. לכן, שתי השאלות, אני חושב שהן יותר נכונות לשאול. הן אחת, מה יקרה אם לא? אבל נגיד, זה לא, כי זה לא טוב וזה לא טוב וזה לא טוב. אוקיי, אז מה כן? מה האלטרנטיבה? ואז יש בעיה. לימין הישראלי תמיד הייתה בעיה, לא הייתה לא בעיה לתקוף את הסוג הזה של הפתרון. כי תמיד אפשר לתקוף. תמיד הייתה לו בעיה בהצגת אלטרנטיבות. אמרו לו, אוקיי, הבנתי. ההסכם שלי גרוע, נורא, מכוער. מה יש לך יותר טוב? מה הפתרון שלך? ואז אני זוכר את בני בגין, והוא אומר, תשמע, הוא אמר לי בכמה שיחות גדי, תשמע, יש בעיות במתמטיקה שאין להם פתרון. אין פתרון. אני עם התשובה הזאת לא מוכן לחיות. מפני שלהגיד שאין פה פתרון, שהסכסוך יימשך לנצח, זה להגיד שאתם והילדים שיש לכם ואלה שיהיו לכם בעיקר, יצטרכו לחיות במקום שיש בו סכסוך לנצח, ויצטרכו ללכת כדי חס וחלילה להרוג או להיהרג, רק בשביל שהילדים שלהם יעשו אותו דבר. ואז אנחנו רואים כבר ונראה עוד אנשים עוזבים. זאת לא תשובה. עכשיו יש תשובה אחרת. לציפי חוטובלי יש תשובה אחרת. לא, ציפי חוטובלי זה לא טרנספר.
ציפי חוטובלי אומרת, נכון, אי אפשר ככה, אי אפשר מדינת אפרטהייד, זה ביטוי שלה, אי אפשר. אנחנו צריכים לספח אותם. יש עוד מדינה אחת, ועוד מיליון, אני צריכה שעוד 1.5 מיליון עולים יבואו, הם יבואו. מאיפה 1.5 מיליון עולים איזה יבואו? אני לא יודע, אצלם יבואו. ואז הם לא יהיו כזה רוב, הם יהיו 40%. תודה רבה. כשיבואו עוד 5 מיליון עולים, תתקשרו אליי, נדבר אז. זה היא אומרת, אי אפשר לחיות ככה, ברור שאי אפשר שהם יהיו סוג ב', הם יעשו אינתיפאדה, הם לא יסכימו, אף אחד לא מסכים. יש אחרים שאומרים, אנחנו מוכנים לוותר על המדינה היהודית. יש בין המתנחלים שאומרים, אני מצטט לכם, החתונה היא בין עם ישראל לארץ ישראל. מדינת ישראל זה העוזרת. אני מצטט. אם יש עוזרת בבית, מצוין, יש מי שינקה, מי שיסדר, אחלה. אם אין, לא נורא. כי העיקר שעם ישראל יהיה על כל ארץ ישראל. מי אמר את זה? את זה אמר אורי אליצור, שהיה ראש לשכת נתניהו בפעם הראשונה, עורך ביטאון מתנחלים, והוא אמר את זה בסמינר כזה, בטח בחדר הזה גם. ועוד, אני אספר לכם עוד. עכשיו, אני אגיד לכם מה עוד הם אומרים. חלק מהאנשים, ביושר, הישרים שבהם, זה הוא אמר כי הוא אדם ישר. עוד אחד מהמנהיגי המתנחלים, ביושר הוא אמר. הוא אומר, תשמע, אנשים דתיים, ואני מכבד את זה, כשמדברים ביושר. תשמע, הקשר שלי הוא ליהודה ושומרון, הוא לבית אל, הוא לחברון. הוא אומר, תל אביב בשבילי זה כמו אוגנדה. מה לי ולתל אביב? תל אביב זה לא... העם היהודי לא נולד בתל אביב. הוא קם בחברון ובבית אל. זאת אומרת, הוא מעדיף לחיות שם עם הערבים. ולא אכפת לו מהתל אביב. וזאת זכותו, זאת אמונתו. הבעיה היא זה כל האחרים שלא אומרים את האמת. וכשהם לא אומרים את האמת, הם מחפשים את התירוצים למה לא. ואז אומרים, רגע, הם עוד לא הכירו בישראל כמדינה יהודית, אי אפשר לדבר איתם. רגע, הם מפוצלים, כאילו שאם פתח וחמאס יהיו ביחד, אז הם יגידו אפשר להגיע להסכם. אז הם יגידו, לא, אי אפשר, כי הם ביחד. הפתח והחמאס הם ביחד, אלה הם משתפים פעולה עם טרוריסטים, אי אפשר לדבר איתם. כשהם לחוד, הם אומרים, אי אפשר לדבר איתם, כי הם לחוד. תמיד, אלה מחפשי התירוצים, אלה שלא רוצים להגיד את האמת. את אלה שאומרים את האמת, אני מכבד. לכן, ואני מסיים פה ואני פותח לכם. לכן, האלטרנטיבה האמיתית, האתגר האמיתי אני חושב של כולנו, אנחנו חיים במדינה הזו, ואם אנחנו רוצים להישאר לחיות בה, זה להחליט איזה מדינה אנחנו רוצים. בסוף, כל אחד ואחד מכם, אני חושב, צריך להחליט באיזה מדינה הוא רוצה לחיות. האם במדינה שיש בה כל הזמן סכסוך ושפיכות דמים וטרור? האם במדינה שהיא לא תהיה דמוקרטית? האם במדינה שלא תהיה יהודית? האם במדינה שלא תהיה מקובלת בעולם, שיהיו עליה חרמות וסנקציות ובידוד בינלאומי? בסוף יש משולש. המשולש הזה אומר ארץ ישראל, יהודית ודמוקרטית. אלה שלושת קודקודי המשולש. ואנחנו צריכים לבחור 2 מהשלושה. אי אפשר את כל השלושה. כי אם אנחנו לוקחים את כל ארץ ישראל ואנחנו רוצים מדינה יהודית, היא לא תהיה דמוקרטית. כי הרוב הערבי לא יוכל לקבל זכויות עם מדינה יהודית. ואם אנחנו רוצים את כל ארץ ישראל ושתהיה דמוקרטית, היא לא תהיה יהודית, כי היא ברוב הערבי. רק אם אנחנו מוכנים להתפשר על חלק מארץ ישראל ולוותר על חלק מהאדמות, אנחנו נוכל לקבל את שני הקודקודים האחרים, מדינה יהודית ודמוקרטית. ולכן, כל מי שבעד בסוף מדינה יהודית, דמוקרטית ובטוחה ומקובלת בעולם, לא יכול להתנגד לסוג כזה של הסכם כמו שתיארתי לכם אותו עכשיו. עד כאן אני אסיים כאן, אבל אני כן דוד בבקשה. השאלה ששאלת קודם, ביקשו להסיף את השאלות, אז מה אתה מצפה מסיבוב הנוכחות של המשא ומתן בין ישראל והפלסטינים? ומה יקרה מתי שהם יתקשרו? טוב, אז לחלק השני מאוד קל לי, מה יקרה, אין לי מושג, מה אני מביא, לא יודע מה יקרה. אבל
אני אגיד לכם למה אני חושב שזה חשוב לדבר איתכם על הפתרון של ז'נבה, ולמה הצגתי פה את הנושאים. ואני אספר לכם, אני יכול לספר. אתמול בערב, הייתה לי פגישה עם גורם ישראלי בכיר מאוד, שמעורב מאוד במשא ומתן. והשאלות שנשאלתי היו, רגע, מה הסכם ז'נבה אומר על שאלה כזאת? רגע, איזה פתרון מצאתם בנושא הזה? רגע, מה היה אצלכם בז'נבה? איזה נוסחה יש לכם על זה? אני מדבר איתכם על פגישה שהייתה לי אתמול בערב. לא בגלל שז'נבה זה משהו גאוני, לא בגלל שבז'נבה מישהו המציא גלגל, אלא בגלל שזה המודל היחידי שקיים. שהוא מוסכם על חלק מכובד בשני הצדדים, לא על ממשלות, לא אבו מאזן אף פעם לא אמר שהוא חותם על זה, למרות שהוא תומך בזה, אבל למה נשאלתי אתמול על זה? כי זה המודל היחידי שקיים, שפחות או יותר מתאר, פחות או יותר את תחום ההסכמה האפשרי. בטח שאפשר להגיע למשהו יותר טוב בסעיף הזה, ומשהו יותר חכם בפרק ההוא, בסדר גמור, אבל בגדול. לכן, דוד, כשאומרים מה מצפים ממשא ומתן שהוא על הסכם קבע, אם המשא ומתן הוא על הסכם קבע, ותכף אני אגע בזה, יכול להיות שלא יהיה הסכם. אבל אם יהיה הסכם קבע, או אני אגיד כשיהיה הסכם קבע, הוא יהיה מאוד דומה למה שהצגתי לכם. לכן חשוב לדעת את זה. כי על זה מדברים בסיבוב השיחות הנוכחי. כשמדברים על העניין הטריטוריאלי, גם בסיבוב הנוכחי, על מה מדברים? בעצם, על נוסחה של חילופי שטחים. אז אפשר להתווכח, כמה אחוז, איפה, מה, בסדר. אבל העיקרון הוא זה, אין עיקרון אחר. כשמדברים על ביטחון, אז זה איזה סידורי ביטחון יהיו לישראל, במדינה פלסטינית מפורזת. אז מה שקורה בפועל בשיחות, דוד, זה שהתחילו, היו כמה פגישות של רק ישראלים ופלסטינים, בלי אמריקאים בחדר עד עכשיו. יש שליח אמריקאי מיוחד, מרטין אינדיק, שאגב, איזה תאריך היום? מה אתה יודע? היום 29. אז מחר הוא מתחתן. מחר מרטין אינדיק מתחתן, אז הוא בן 60. אז כל מי שעוד לא הגיע לגיל, יש לו איזה נישואים שניים שלו, הוא מתחתן מחר בארצות הברית, עם חברה שלו כבר כמה שנים, אבל אני אומר את זה כי הוא עכשיו, כמה זמן הוא לא יהיה פה, הוא לא פה, אבל הוא היה פה, הוא נפגש עם אבו מאזן ועם נתניהו ועם לבני, ברחוב, יצא בריקה, והשיחות עד עכשיו הן שיחות שהן לא מההתחלה, הן לא מאפס. כי כל האנשים שם כבר היו במשאים ומתנים קודמים. וכמו שאני אומר לכם, הם יודעים פחות או יותר מה המתווה של הסכם, אם יהיה כזה. אז הם עכשיו מתמודדים עם כמה שאלות בכל סוגיה. איך לענות על כמה מהשאלות המרכזיות. הם לא מתחילים לא בהיסטוריה ולא בנרטיב ולא במה השאלות, אלא יותר כבר יודעים מה השאלות בכל נושא ואיך מתמודדים איתם. עכשיו, זה תהליך לא פשוט ובעייתי ומורכב. יש לו 3 אפשרויות איך להסתיים. אחת בכישלון, שהם יקצו לזה 9 חודשים. נגיד שבסוף 9 חודשים, או נגיד שיעריכו את זה, נגיד בסוף שנה, כי אני חושב שה9 חודשים הם בעצם שנה, יגידו, נכשלנו, לא הצלחנו, נגמר עניין. ואז הפלסטינים ילכו לאו"ם ולמוסדות בינלאומיים ויגידו, אי אפשר לפתור את העניין, אנחנו רוצים שהעולם יפתור את הסכסוך. אם האיחוד האירופי יאשים את ישראל, ויכול מאוד להיות שזה מה שיקרה, אז יחריף מהלך החרמות והסנקציות ולמוצרי התנחלויות וכל הסיפור הזה. ישראל תגיד שהפלסטינים לא רציניים והם לא היו מוכנים לפשרות אמיתיות והם לא יודעים מה הם רוצים, ולכן בינתיים אנחנו יכולים להמשיך לבנות בהתנחלויות, אין שום סיבה שלא. האמריקאים או שימשיכו ללחוץ על הצדדים או שהם יגידו, אתם רוצים להמשיך להרוג אחד את השני, תעשו את זה, לנו יש דברים אחרים להתעסק בהם. העולם הערבי שמגויס עכשיו באמצעות יוזמת השלום הערבית יגיד, אוקיי,
אם זה לא הלך, אז אוקיי, אז לא מתעסקים בזה יותר, יש לנו דברים אחרים. והפלסטינים, בסופו של דבר, יכול להיות שלא יום אחרי שיודיעו כישלון, לא יודע אם זה יום, או חודש, או שנה, או 5 שנים, אבל בסופו של דבר, הם יגידו, אוקיי, ניסינו את פתרון שתי המדינות, לא הלך, לא הגענו. אתם ישראל ניצחתם. תבנו התנחלויות איפה שאתם רוצים. כמה שאתם רוצים. אנחנו לא רוצים מדינה גם שלנו. גמרנו. אתם גם לא רוצים רשות פלסטינית, הרשות הפלסטינית מתפרקת. קחו את המפתחות. ועכשיו תנהלו את הביוב בשכם, ואת מערכת החשמל, בחלחול, ותנהלו את כל הסיפור הזה. כבשתם אותנו 100%. כל מה שאנחנו רוצים זה פתק, בקלפי. זה הכל. זה מה שאנחנו רוצים. באנגלית אומרים one man, one vote. זה העיקרון. איך העולם לא יתמוך בכזה דבר? עכשיו אני לא יודע אם זה יקרה אחרי חודש או אחרי שנה או אחרי 5, אבל זה יקרה. עכשיו אם הם לא יקבלו את הזכויות שלהם, הם מתפרצו, כי הם לא מוותרים, מה אני אעשה? אז הם יתפרצו, אז נראה גם אלימות. זה תסריט אחד. אני חושב שהסיכויים שלו הם יותר קטנים, מפני ששני הצדדים יש להם המון מה להפסיד מכזה הודעה על כישלון. אבל הוא תסריט אפשרי. התסריט השלישי... מה הם מפסידים בתסריט הזה? אין להם מדינה. להם בעיניי יש פחות מה להפסיד מאשר לנו. לטווח הרחוק. אבל בטווח הקרוב אין להם מדינה. הם ממשיכים לראות את החיילים ואת המחסומים, הם בכיבוש, והם לא מתקדמים. הם לא, והם ממשיכים במאבק מול כוח שהוא יותר חזק מהם. בטווח הרחוק הם חושבים שהם ירוויחו. אבל בטווח המיידי זה בעיה. זו האופציה הראשונה. האופציה השלישית, אני קופץ, האופציה השלישית היא שיגיעו להסכם מהסוג הזה. שזה קשה לי להאמין שבטווח זמן הזה שיש, עם הנפשות הפועלות הקיימות, ובמכניקה שזה בא עובד, בצורה שבה המשא ומתן הזה מתנהל, קשה לי להאמין, אם כי הכל יכול לקרות, שיגיעו למין הסכם כזה. האפשרות השנייה היא, התסריט השני הוא שיקרה משהו בין לבין. בין לבין זה, או הסכם כזה, אבל ברמת העקרונות, לא ברמת הפרטים. פה יש פרטים גם מה יקרה בכל בית בירושלים. אלא ברמת העקרונות. מסמך של 5 עמודים. לנו בז'נבה יש 40 עמודים חוברת ועוד 500 עמודים ספר עם פרטי הפרטים. אני לא מאמין שהם יגיעו לזה כבר 8 חודשים. אבל אולי, יכולים להגיע למשהו ברמת העקרונות, או יכולים לפתור חלק מהנושאים ולדחות חלק אחר. למשל, להסכים על גבול ועל ביטחון, ולהגיד את נושאי ירושלים והפליטים, שזה הנושאים הסמליים, הרגשיים, הכבדים, נדחה לאחר כך. אבל ברגע שיש גבול, אנחנו עוד לא מיישמים את זה, אבל ברגע שיש גבול מוסכם ויש סדרי ביטחון, אז אנחנו יודעים מה יקרה. או אפשר להגיע למשהו שהוא הסכם ביניים, שלהגיד, אתם מקימים בינתיים מדינה פלסטינית על חלק מהשטח, 60% מהשטח. ועל השאר, ובינתיים תהיה לכם מדינה, ואנחנו ממשיכים לדבר על הדברים האחרים. כאשר הפלסטינים, הם כמובן לא מסכימים לזה כי זה זמני יהפוך לקבוע, אז הם יקבלו איזשהם ערבויות, שתוך 2, 3, לא יודע מה, יגיעו להסכם קבע נוסח ז'נבה, שבסוף הגבול יהיה על בסיס 67 או משהו כזה. איך פחות או יותר את הסרטים למה שיכול לקרות? כישלון, הצלחה חלקית שהיא בעייתית, ויש לה כמה פנים שיכולה ללבוש. זה מה שקורה עכשיו בשיחות. חוץ מזה שמה שקורה זה ששיחות הן חשאיות וסודיות, והם לא מתכוונים להוציא לציבור שום דבר מה שקורה. סימן חן. כן. קודם כל, מה שעכשיו אני שומעת, מה שאני חשבתי קודם, כל כך קשה להגיע להסכם, כי יש יותר מדי אופציות בפתרונות. אין שום דבר, חד וחלק, יוצאים ככה וזה לא הולכים אבל לא על זה שאלה. לגבי פיצויים לפליטים השני,
רציתי לשאול. למה לא שוקלים פיצויים ליהודים שעזבו מדינות ערבים? למה לא לקזז את זה? וזה גם פותר בעיה, זהו, סגרנו. יש אפילו מושג, הנכבה יהודית. זה לא קשור לפלסטינים, זה לא משנה, שישלמו לפלסטינים את הכסף, זהו. אני אענה על זה. אנחנו לא מבקשים, שייתנו להם. אני אענה על זה, אבל קודם אני רוצה להעיר משהו להערה שלך הראשונה. כי אני לא בטוח שאני מסכים. אני לא חושב שיש כל כך הרבה סוגי פתרונות. פתרונות אמיתיים, סופיים, פתרונות קבע. לסכסוך. יש כל מיני אמצעי ביניים, שזה אפשר לחשוב על כל מיני ורסיות. בסוף, אם רוצים להגיע להסכם אמיתי, אז אני אומר, בסוף יש פתרון אחד. אנחנו קוראים לו ז'נבה כי זה המודל שקיים, אבל יקראו לזה הסכם צובה, מצוין. ישבו בצובה, יגיעו להסכם צובה, עוד יותר. מה שדמה למתווה קלינטון. מה? מה שדמה למתווה קלינטון. זה הכל אותו דבר. זה יש מתווה קלינטון ויש מה שאולמרט ואבו-מאזן. בסוף, זה הכל אותו דבר. לכן יש בסוף, כרגע, במציאות הגיאופוליטית הנוכחית, אני לא יודע מה יקרה בעוד 30 שנה. היום יש פתרון אחד, בגדול. עכשיו לגבי השאלה שאת שאלת שהיא שאלה נכונה, אבל גם התשובה של הבת שלך היא נכונה. זה לא נושא ישראלי-פלסטיני בילטרלי. עכשיו, יש לנו הזדמנות, כיוון שקיים דבר כזה, יוזמת השלום הערבי, שיצא ב-2002, וישראל הרשמית, מכל מיני סיבות, התעלמה ממנה. ואני חושב שזו הייתה טעות מאוד קשה. יוזמת השלום הערבית היא דבר, אולי הכי חשוב שקרה פה בעשרות השנים האחרונות. יותר חשוב מז'נבה. כי זאת הודעה של העולם הערבי שאומר שהוא מעוניין להגיע לשלום וליחסים נורמליים, נורמליזציה, בין כל מדינות ערב, ואז גם כל מדינות האסלאם, עם ישראל. אם אתם גורמים את העניין הזה עם הפלסטינים ועם הסורים. ועד היום הם מאשרים מחדש את היוזמה הזאת, והם מחויבים. אני לא יודע כמה זמן זה ייקח, עם השינויים בעולם הערבי, אני לא יודע. כרגע זה קיים. ואנחנו, מול העולם הערבי הזה, שמוכן לעשות איתנו שלום, אם נגמור את העניין הפלסטיני, לנו יש את הדרישה הזאת מולה. וכשאנחנו נבוא עם הדרישה של פיצויים, שבעיניי היא צודקת, ליהודים שעזבו את מרוקו וטירה, אז אפשר לעשות את הטרייד-אוף, את ההסכם הזה, את החילופים האלה. לכן יש חשיבות, גם בגלל זה, לא רק בגלל זה, גם בגלל סיבות ביטחוניות, גם בגלל נושא הפליטים, יש חשיבות גדולה שהעולם הערבי יהיה חלק ממשא ומתן, ויהיה חלק מהפתרון. תחשבו איך ירדן יכולה לעזור לסידורי הביטחון, זה שלא ייכנס נשק למדינת פלסטין, אם ירדן היא חלק מהעניין הזה. אולי אפילו איך סעודיה יכולה לעזור לפתרון בירושלים. בטח לעניין של פיצויים לפליטים יהודים ופיצויים לפליטים פלסטינים. מי מסכן את זה? סליחה? מי מסכן את זה? לא מסכלים את זה, לא מסכלים את זה, זה קיים. זה עכשיו מתקבל יותר כמדינות אמריקאית גם, וזה קיים, בעיניי זה לא מספיק עובד, זה לא מספיק אינטנסיבי, זה קצת מהצד. כי אנחנו מתביישים לבקש. כי אני מקווה שנראה את זה בחודשים הקרובים, כי ההחלטה היא להתחיל ככה, אנחנו מול הפלסטינים. אני אומר לכם שמדברים כבר שאולי יהיו מפגשים כאלה, ישראלים, פלסטינים ועוד מדינות ערב, כחלק ממשא ומתן בחודשים הקרובים במדינות ערב. זה לא פורסם ולא יודע, אבל אני אומר לכם שיש כזאת מחשבה בראש. ואני מקווה מאוד שזה יקרה, כי להכניס אותם פנימה זה טוב לזה וזה טוב להרבה מאוד דברים אחרים. רגע, בוא נותן למי שעוד לא נתן. גלי. שאת? שאני בן אדם שרוצה ללמוד קצת. הפיצויים אמורים להגיע מקרן בינלאומית. מאיזה כסף? אז תראו, על העולם יש אינטרס לפתור פה את הסכסוך. חוסר היציבות פה זה בעייתי. זה יכול להשפיע על כל מיני דברים. זה משפיע וזה משפיע. ולאמריקאים בטח יש אינטרס להפחיד את השנאה לאמריקאים. לאירופאים יש כאן אינטרס. הכספים שהשקיעו עד עכשיו העולם
בניסיון לפתור את הסכסוך, השקיעו לא מעט כספים. למשל כספים לא, שהולכים לרשות איזה הפלסטינית. עולם, איזה מדינות. בסדר, זה אני אומר. אז זאת אומרת שמדינות שכבר השקיעו כסף, יש להם אינטרס שהעסק הזה יצליח. אז המדינות הן כמו יפן, כמו ארצות הברית, קנדה, מדינות אירופה, מדינות האיחוד האירופי. גם מדינות ערב, קטר, מדינות המפרץ, נסיכויות. כל אלה יש להם אינטרס לפתור את העניין הזה ולהיות חלק מהפתרון. בסוף זה יוצא די זול. כשאני מסתכל על המספרים שהכסף שגרמניה נתנה ליוון כשיוון הייתה במשבר כלכלי, זה מספרים לא יאמנו הרבה יותר ממה שצריך להיות. כשארצות הברית הכסף שנתנה לבנקים ולחברות הביטוח שפשטו את הרגל במשבר הכלכלי באמריקה לפני כמה שנים, זה הרבה יותר ממה שצריך. גם ישראל תהיה חלק מהקרן הבינלאומית הזאת, לפי ההצעה שלנו, כשהתרומה הישראלית, פיצויים, תהיה בהצעה שלנו, שבניגוד למה שקרה בחבל עזה בגוש קטיף, את ההתנחלויות שאנחנו מפנים, אנחנו נשאיר אותם, לא נפציץ אותם ולא נהרוס אותם, נשאיר אותם, והשווי שלהם זה יהיה הפיצוי, זה הפיצוי לפליטים. ואז הפליטים יכולים לבוא ולגור שם, אבל לא משנה, יכולים לעשות עם זה מה שהם רוצים. אבל השווי הנכסים, זאת ההשתתפות הישראלית בקרן הפיצויים הבינלאומית. זה אז גם ישראל משתתפת. סליחה? כאילו זאת כל ההשתתפות? כן. רגע, סליחה. עוד משהו שאמרת זה שבעצם אחת האופציות שלהם תהיה לעבור למדינה שלישית. זה כאילו מתוך המדינות הערביות, או כל מדינה פותחת את שעריה בפני הפליטים? מדינות שלישיות זה מדינות שהן לא מארחות עכשיו פליטים, אוקיי? זה לא יכול להיות ירדן או לבנון או סוריה. המדינות בפועל, מה שדובר, ואני יודע פשוט איזה מדינות הסכימו בעבר למכסות קטנות, אבל הם הסכימו למכסות, זה היה ארצות הברית, זה היה אוסטרליה, זה היה קנדה, זה היה שוודיה. אני חושב שאלה המדינות העיקריות שהסכימו בעבר. כל אחת תקבל 20,000 פליטים. הם לא ששות, יש להם, חלק מהם יש בעיות כבר עכשיו עם מהגרים, עם מוסלמים, לא פשוט. בזמנו הם היו יותר פתוחים, עכשיו הם יותר סבורים, אבל הם יקבלו איזשהו מספר סמלי אחרי שיעברו שכל אחד שם הוא לא טרוריסט או משהו. על זה מדובר, אם יצאו לך שם. כן. שמי ראיה, אני עורכת דין במוקד סיוע לעובדים זרים. סליחה, עורכת? דין במוקד סיוע לעובדים זרים. מעניין אותי לדעת עד כמה היוזמה הזאת אקטואלית וישימה לאור העלייה של חמאס לשלטון ולא, לא יודעת, על פניו לפחות לאבו מאזן אין שום שליטה על הנעשה ברצועת עזה. אז אני רוצה להזכיר קודם כל שהיוזמה הזאת נולדה לפני שחמאס היה בשלטון, אוקיי? 100%. ולכן זה שינוי מהותי, בסיסי, שבאמת שם סימן שאלה פה על היכולת להגיע להסכם מהסוג הזה. או ליישם הסכם מהסוג הזה. אז לכן אני אמרתי קודם, שבמציאות הנוכחית של היום, אילו מחר אבו מאזן וביבי היו חותמים על הסכם ז'נבה, אוקיי? מחר בבוקר, אז אפשר היה ליישם אותו בכל החלקים, חוץ מאשר ברצועת עזה. כי שם החמאס אומר שהוא לא מקבל, אגב, מה שהוא לא מקבל בז'נבה, זה לא את המפה או את הסידורים על ירושלים, הוא לא מקבל את המשפט על סוף הסכסוך וסוף התביעות. כי הם רואים כל דבר כזה מן הסכם הפסקת אש. 29 שנים, 39, 59, תמיד משהו עם 9. אבל אז זה הם לא מוכנים שזה סוף. עכשיו, ישראל לא מוכנה, צדק בעיניי, להגיע להסכם כזה ולהגיד, אוקיי, עכשיו תמשיכו לתבוע, תמשיכו לדרוש ותמשיכו בסכסוך. ולכן החמאס הוא לא פרטנר להסכם כזה. עכשיו, אני רוצה בסוגרם להגיד משפט אחד בכל זאת על איך החמאס עלה, כי יש בזה לקח גם למצב היום. הוא עלה מכל מיני סיבות. הוא ניצח בבחירות לפרלמנט, קודם לפני שהוא תפס את השלטון. מכל מיני סיבות, שחיתויות בפתח ופיצולים בפתח וכל מיני דברים. אבל גם, אולי בעיקר הוא עלה, כי הקמפיין שלו, השלטי חוצות והמודעות אמרו את המשפט הבא. 3 שנים של מאבק מזוין, ככה הם קוראים לטרור, הביאו יותר מ10 שנות משא ומתן. מה הייתה הטענה שלהם? אתה, אבו מאזן האשכנזי,
מדבר עם הישראלים, יושב איתם במטה מלון באירופה ונפגש איתם פה ועושה מסלול שם. אתה לא הצלחת שישראל תפנה עציץ אחד מהתנחלות אחת. עציץ לא פיניתם. לא פינו הישראלים. אנחנו, חמאס, עשינו קצת פיגועים, שלחנו טילים מעזה, והיהודים ברחו. ברחו. הוציאו את כל החיילים מעזה, הוציאו את כל המתנחלים מעזה, לא השאירו אחד. ברחו עד קו 67 ברחו. סימן שהדרך שלנו עובדת, הדרך שלך לא עובדת. וזה מסר, כי אנחנו יצאנו חד צדדי. זה מסר שהתחזק אחרי עסקת שליט. אחרי עסקת שליט, מה החמאס אמר? אבו מאזן הטמבל הזה. הוא ממשיך עם המשא ומתן האידיוטי שלו. אנחנו חטפנו חייל אחד. קיבלנו 1,000 אסירים. עכשיו, אבו מאזן אמר, רגע, מה אני אומר? הוא נגד חטיפת חיילים. עכשיו, 95 ישראלים, כולל חיילים, הלכו לאיבוד בשטחי הרשות הפלסטינית, בשנתיים האחרונות. אז אבו מאזן הוא אמר את זה לאמריקאים, לקרי, כשהוא פגש אותו, הוא אמר לו, תגיד, מה אני אמור לעשות? לכאורה מגיע לי 95,000 אסירים, כי אני 95 ישראלים, היה לי אותם, נתתי אותם, חינם, אבל אני נגד לחטוף. אז מה? אז אני לא יכול לשחרר אסירים במשא ומתן, רק החמאס יכול לשחרר בחטיפה. כאן לכן נולד העניין של שחרור אסירים. אני אומר את זה כי אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, לא רק לראות, אוקיי, יש חמאס, מה עושים? ולשאול את עצמנו, מה מחזק את החמאס ומה מחליש את החמאס. כי בעיניי המטרה שלנו להחליש את החמאס. זה ממש חבר'ה שאתה לא רוצה אותם כשכנים שלך. מכל מיני סיבות. הם לא נחמדים. הם לא נחמדים, נכון. הם לא נחמדים לנשים בעיקר. מכל מיני סיבות, לא קשור... שנייה. עכשיו, אני חושב שתהליך מדיני אמיתי, שבו המנהיגות הפרגמטית, יותר מתונה הפלסטינית, מביאה הישגים לעם שלה, זה מחזק אותה ומחליש את החמאס, שהם לא מבינים. ואם עוד יהיה הסכם כזה, אני באמת חושב שתושבי עזה יגידו, סליחה, אנחנו רוצים להיות חלק מהמדינה הזאת. אז חמאס, תעופו לנו מהעיניים, נעיף אתכם. לא שבתוך החמאס יתחילו להריב ויגידו, רגע, אולי... בסוף התנועות האלה הופכות להיות מפלגות אופוזיציה, כאילו, הם יהיו אופוזיציה. אבל בלי להגיע להסכם, אם לא נגיע להסכם, ואבו מאזן לא יוכל לספק שום סחורה לעם שלו, זה עלול לחזק חזרה את הגורמים שאומרים, היהודים האלה מבינים רק כוח, אבל הם מבינים רק כוח. לא מבינים משא ומתן מסביב לשולחן. ואנחנו עלולים לראות שוב מקרי טרור ואלימות שמחזקים את החמאס ופוגעים בנו. לכן הדרך להתמודד עם הבעיה הזאת, בעיניי, היא דרך ההתקדמות בתהליך המדיני מול אבו מאזן, מתוך ידיעה שקיים בבעיה. אני חושב שאני אסיים, אז שתי שאלות אחרונות ואני אסכם, כן. אוקיי, השאלה היא, כתבו גם ראש השב"כ לשעבר, כתב על שישראל כבר אולי עברנו את נקודת אל-חזור. כמו שאני מבין, אתה לא חושב שאנחנו כבר עברנו את נקודת אל-חזור, ואנחנו כבר, מדינה ישראלית זה האופציה היחידה. איך אתה חושב, איפה נקודת אל-חזור, ועד כמה אנחנו עדיין רחוקים ממדינת ישראל? טוב, אז ככה זאת השאלה האחרונה, ואני אענה עליה ואני אסיים. אני מודה שהתשובה שלי היא לא אינטליגנטית. כאילו, השאלה היא אינטליגנטית, וזו שאלה מאוד נכונה, אבל התשובה שלי היא די טיפשית. אבל זה מה שיש. אני לא חושב שיש נקודה כזאת של אל-חזור. אני חושב שהסרט הזה של ישראלים, ישראל ופלסטין, שזה קדאפי המציא את הביטוי הזה, לא באמת קיים. יכול להיות שהוא יהיה קיים בעוד 200 שנה, לא יודע מה, אחרי ששתי מדינות, ואחרי שנתגרש, וכל דבר יושבים, ואז פתאום נרצה להתחתן עוד פעם בסדר. אבל בעתיד, בחיים שלי, נגיד, כמה זמן כבר נשאר, אני לא רואה את ישראלים. ואני לא רואה נקודת אל-חזור בגלל ולכן, בסוף, השאלה היא כמה יותר קשה לבצע את הפתרון. הרבה יותר קל לפנות 1,000 מתנחלים מאשר 10,000.
ויותר קל לפנות 10,000 מ-100,000. אבל היום אני חושב שרוב המתנחלים, אם יצטרכו להתפנות, יקבלו את הפיצויים ואת החבילה וזה, הם יעזבו, גם חלק גדול מהם הלכו לשם בגלל העניין הכספי. נשאר גרעין אידיאולוגי חזק, שאני לא מזלזל בו, שהוא יתנגד לפינוי. וזה מדובר על כמה אלפים, זה לא 50 איש. אני לא יודע איך הוא יתנגד לפינוי. אני מקווה לא באלימות, אבל גם אם, ואם כמה מהם יתנגדו באלימות, אז מדינה בסוף לא יכולה להיות בת ערובה למיעוט קיצוני ואלים. אני זוכר שלפני הפינוי מגוש קטיף, שם המספר היה יותר קטן, 7,000 איש. אבל גם אז היו כותרות בעיתונים, אני זוכר את הכותרות במוסף, מלחמת אחים, שצפויה פה מלחמת אחים. בואו לא נשחק, כשהם מוצאים לי דם מהזה, נראה לי יוצא יותר דם מהאדם שנשפך בפינוי תושבי גוש קטיף. אז נכון שזה לא נערכו לזה כמו שצריך, ולא התכוננו ולא האמינו שזה יקרה. פה, אם הפינוי הוא במסגרת הסכם, נוסח ז'נבה, אז קשה יותר להתנגד מאשר היה בהתנתקות. כי אתה לא מתנגד לפינוי, אתה מתנגד לשלום. אתה כבר מתנגד להסכם שלום, סיפור אחר לגמרי. אחרי החתימות והכותרות, בטח אם יהיה משאל עם. לכן, ההסכם הזה הוא, אני עונה לך, דוד, ההסכם הזה הוא בעיניי מעשי היום, הוא יהיה גם מעשי בעתיד, אלא אם אנחנו נחליט מראש שאנחנו נותנים את הגורל שלנו בידי מיעוט, וזה עדיין מיעוט, שיכתיב לנו באיזה מדינה אנחנו נחיה. אני לא חושב שאנחנו שם. לכן אני חושב שאנחנו לא בנקודת האל-חזור מבחינתנו. הבעיה בנקודת האל-חזור היא לא כמו, בעיניי, לא מה שדיסקין אמר שאתם יודעים מתנחלים, אלא שהצד הפלסטיני יתייאש מפתרון שתי המדינות. כל עוד הדור הזה של האבו מאזנים קיים, הם מחויבים לזה. הדור הבא של ההנהגה הפלסטינית, הוא יכול להיות, זה תסריט, אני לא אומר שזה מה שקרה, זה תסריט. הוא יגיד, אנחנו לא רוצים את הפתרון שתי המדינות. זה לא קשור למספר המתנחלים, לא קשור לכלום. הם יגידו, לא רוצים את זה, אנחנו רוצים מדינה אחת. ואז מה יקרה? אנחנו נצא באופן חד צדדי. בסוף באמת, מדוע נקודת האל-חזור לא רלוונטית? כי אם לא נגיע להסכם, אנחנו נעשה בדיוק מה שעשינו בעזה. בגלל שאנחנו רוצים להיות מדינה יהודית דמוקרטית, בגלל שאנחנו ציונים, אנחנו נעשה נסיגה חד צדדית. אגב, אנחנו יודעים כבר לאיזה גבול בדיוק. יש את הגדר, שמנו את הגדר, הגדר היא 8%, מספחת 8% מהשטח, 92% בצד השני. אנחנו נעשה נסיגה חד צדדית לגדר, נמשיך את הסכסוך, נמשיך את המלחמה בצד השני, נפנה את כל המתנחלים עם כל הקושי, ונשאל את עצמנו מה חשבנו אז, איזה אידיוטים היינו אז ב-2013, שיכולנו לעשות אותו דבר, רק בהסכם, רק לקבל תמורה, רק בלי לחזק את הקיצוניים. וכדי למנוע את היום הזה שבו נשאל את עצמנו מה עשינו אז ב-2013, אני חושב שיש אחריות לכל אחד שחי פה, על פי אמונתו, על פי דעתו, על פי תפיסתו, לעשות משהו. ולא לשבת ולחכות ולראות מה יקרה. ואני חושב, וסלחו לי על החוצפה, שלכל אחד גם שיושב בחדר הזה, כי בהיותו אזרח ישראלי, יש איזושהי אחריות. וכל אחד צריך לחשוב אולי מה זה המשהו הזה שהוא או היא יכולים לעשות. אני באמת אגב חושב אני חושב שדובר על זה בהתחלת הסמינר, אבל אני באמת חושב שיש גם משקל חשוב למה לעשות את זה בקרב ציבור העולים למשפחותיהם, עולים שעלו מחבר המדינות. אני חושב שזה אחוז מאוד נכבד מהאוכלוסייה הישראלית, אוכלוסייה אינטליגנטית, אינטלקטואלית, שמכל מיני סיבות מרוחקת מהנושא המדיני, שכשהיא לא מרוחקת היא
חלקה מאמץ עמדות שהן עמדות ימניות, כוחניות, מכל מיני סיבות, אבל לא מתקיים בה לטעמי מספיק הדיון של באיזה מדינה אנחנו רוצים לחיות ומה לעשות כדי להגיע לשם. והוא לא מתקיים מספיק בעיניי אצל הצעירים שעסוקים בדברים אחרים. ואני מקווה ואני חושב שאולי לכם, כל אחד מכם יוכל לתרום את הטיפה שלו ושלה, כדי ליצור ביחד את הזרם הזה, שישטוף כל מיני מקומות, לא ישטוף את המוח, אבל ישטוף את הזירה, שבה יותר ויותר אנשים ייכנסו למעגלים האלה, ויוכלו לשאול את השאלות, להתמודד עם התשובות, לייצר מחשבות, ולפחות לדון ולהחליט מה אנחנו רוצים שיהיה פה. ואני חושב שאם תשאלו את השאלה הזאת, תגיעו לתשובה שהיא מאוד דומה לתשובה שלנו, ולכן אני רואה בכם שותפים, ומודה לכם על זה שבאתם לכאן בדיעבד, ומודה לכם על השותפות גם מראש. תודה רבה. תודה.